עמית. מה הבא? בוא, בוא אל החושך. רק אם אתה עמית מספיק להתעלם מחששותיך. אתה גדול, קדימה, צעד. קדימה, טם, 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 טם. סגור את הדלת. תעשה את זה. פני, תסתכל. מה? מזל טוב. לא היית צריך. אנחנו חיים כאן בפנן שלנו כבר 50 שנה בתוך המערות של עזה, ואתה מבזבז את הנר היחיד שיש לנו על היום הולדת שלי. אני יודע שזה קצת שפה אל אבא. ואז נעלתי אותך עם המתנה. לך זמן להתעסק איתה. להתעסק איתה? אתה גילית מה המתנה? אבא, יש לך עוד מתנה בשבילי. יום אחד, בני, כאשר יהיה לך סוויט 16. אני יכול לצרף לכאן את... את דובי? את איתי. כן, אני לא. אבל הוא גם בן 7. דהמאס. דהש. דהש. יו. אנחנו בונים את עזה. אני מקווה שהוא יבין את כל מה שאני כותב. איתי, we are the Hamas. And if you would like to participate, you will have the fastest. אוקיי, אתה צריך להגיד לו שיצעד אל החושך, כאילו, שישתגר אליך, ואז אני אהיה כאילו הדסטיניישן שלו. הוא יהיה צריך לצעוד עד אליי בחושך. הוא יהיה מספיק אמיץ כדי לעשות את זה ויתקבל אלינו אל דייש. כלום, כלום. הוא פשוט יבחר לחפור את המחילות אבנון. אמא שלך. תודה. בוא נעשה לו כאן The Amazing Maze. אז נשגע, טוב, פאק איתה, נפגע אותה. סלש, DPX. לא! נעשה לו את מבחן הקבלה מאוחר יותר. Later that day. Will all be with you. Will all be with you. I'm me. רגע, בוא נחלב. Here. את דאש. הנה, את דאש, היא נוטה קצת... כאן, בדאש, אנחנו מספקים שירות יפה לכל הרבים. בוא, ילד, בוא נעשה רק פלת פנים. אני אקח. שלום. אין לי ככה לגעת. תנעל אותו כאן, אברהם. כי אין לי בלוקים לנעול אותו, בוא פשוט ננעל אותו, תנעל אותו. הייתי אופסידיאן. אני אפתה אותו לבוא אחרי לאיזה תסודים מעניין. תגיד, תעשה לו ככה, תדן, דדן. דדן, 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 דדן. רגע, אתה לא מצרף אותו לשיחה? אני לא מכיר אותו. אה, באמת? כן. הוא סתם רוצה להשתגע אליי. אה, בסדר. בוא ננעל אותו איפשהו. במקום interesting place. אה, בעצם יש לי בלוקס. תודה שנעלת אותי. תישאר כאן ותחזור מה שעשית. אוי, סבא. אני עשיתי את הדברים תוך טוב. רגע, אתה יכול להביא לי קצת עצים? אין לי. שיספק אותי. אני חושב שהמחשב שלי דו שבור. אז אין לי מקוש כאילו. אתה יודע מה? אבל לי. קח את זה. Best day ever. זרקתי זה לאיתי. יצא לי את הצחוק הכי גיי שיצא לי בחיים. תמיד הצחוק שלך כזה. אם זה משמח. אתה לא בליגה. היי, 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 היי. זה המשרד קבלה כאן, הוא צריך לשלם. אוקיי, רגע, בוא נשאר אותו. איתי. וואט? איתי, מה? Can you bring me a מקוש? מקוש. אני אמור לך עוד שנייה, תקח את זה. יש לך עוד מקוש. הנה העצים שלי. אני אצרף אותו ואז נעשה כאן את המבחן קבלה. אני צריך עוד שתי עצים. רק שאתה יודע שהם היו שלי ואני נעלתי אותך איתך. כן! כן. הם שלי מהר התחלה. הם כסו אותו.
הנה, שמתי את זה כאן. וואלה, יש לך עוד דרך סמון אחד? But in the end... כן, יש לי עוד. יש לי עוד שני סטאקים. אבל אני לא אביא לך כלום חוץ. מה? תביא מלא, תביא עוד קצת, כפרה. אוקיי, בואו, תעשה לנו כאן שולחן קבלה. אני כאן הקבלן, נקרא לזה. כאן בדייש, אנחנו מספקים שירות המבואה, תגיד, תכין לי שלט ואומר לי, יתלה כאן מאחורה. פיצוחיית הפולה, משהו. הייתי רואה, כאן בדייש יש לנו גם סיגריות בימים. בחצי מחיר. לא, אבל אני צריך לשים שלטי אמינות כזה מאחורה. אוקיי, בבקשה. זאת הדף שלנו. כן. פאטמה. מה קרה? תראו את הצ'אט. הנה, דן. תראה את הצ'אט. מה הוא כתב? מה אני כתבתי? שלום! שולם! אפשר את הפוכים! איזה מסיקו דעש תקרוצה! כך! תקשיב, כתבתי כאן משהו, אתה ראית? לא, בוא ותסתכל ידידי, לך יש כניסה צדדית. יש גם כניסה צדדית שפתוחה רק לקהל העובדים, אז בוא ותסתכל. מי ההוא? רגע, אני רואה את זה. אני מצליח לראות. דאז. We are open for business. אז... תעשה חתולים. רגע, טל, יש לי עוד מתנה בשבילך, לכבוד יום הולדתך, סוויט 16. בוא ותתקרב אליי, ילדים. אוקיי. זה? לכבוד הבר מצווה שלך. הבאתי את הבשר של דוד שלי, תודה. בבקשה, רגע, יש לי עוד משהו להביא לך. אני אעביר לו את זה אחורה. זה ספר התורה. שנחתם על ידי הקדוש המונה, האחד ולא אחר, סר אנטוניו בר עובר. ייי, ספר. זה כמו שמחכים תהילים בסוף השנה. אתה קיבל את התנ"ך שלנו, הוא חתום. אני מעביר לו הכל כדי שהוא ילמד. אוקיי, זה תורת נביאים. תודה. עדיין יש לי את הנוצה, יום אחד אני עומד לרצוח אותך עם הנוצה הזאת, זה התוכנית. אתה יודע מה זה יקרה מאוד בקרוב? קילי פטמן. אני עומד להפחיל אותך מפסוק עם נוצה. מה אתה חושב שאתה עושה עם מחילות? טוב, המשרד קבלה פתוח. הוא מראה איפה אנחנו. אני לא שומע. מה? שמיעת. דעת. בוא נראה אם הוא רוצה. אתה שאתה עם הבן זונה. נראה שהוא יגלה את המקום שלנו לכולם. פאק איט. אבל הוא לא כאן, הוא לא יכול לחזור לכאן אם לא נאשר לו. הוא פה. מה אכפת לי? אנחנו בונים את המחילות של עזה, זה לא אמור לשנות משהו. אני צריך עוד עץ. אין לי יותר. תעלה למעלה, ותיקח. צא לעולם החיצון. כן. לא מאמין בחיצון. היי. אני כל כך לא קשור לעמית בוי. עמית בוי. פנסי בוי, שטינקי בוי. טוב, אני חוסם את המערה שלנו מבחוץ. היי, הוא רוכב על סוס כאן בחוץ. תגיד, חסמתי את המערה ויש לו בית מעליה, אתה יודע? אופס. אתה לא תראה... אנחנו גרים מתחת לבית ילדים, כמו דאסטיקים אמיתיים. ואני אומר, גדול כאן. הום אדמין ליזבנט שי אמיל, והוא פשוט נכנס לבית שלהם. אני אקח את הסוס שלו. יודע מה, אני ארצח את הסוס שלו. אוקיי, תראו אותו למטה, נהפוך אותו לשלנו. הוא ראה אותי, הוא ראה את הסוס. הוא עד לרצח. אתה מבין את העצים?
איך הוא מצחיק! הוא יצא מהבית, הוא פתאום ראה אותי. הוא רגע זה משהו שהוא צקק. רגע, ילד, אתה הבאת עצים? לא, נראה לי שעכשיו הוא יושב שבעה או משהו. אלי, שלמה היה הסוס הכי נאמן שיש. הם קוראים לו שלמה, אז בטוח. אתה רומז משהו? איפה עוד בן זנק? שלמה זה שם נאמן. אוי, זה אנחנו ליד הבית שלו, פאק. לא, זה לא שלו, זה של אנשים אחים. יש שם בתי יתומים. אה, הוא עושה גם גריף, אז בוא ניקח משהו מכאן, זה שלי. אני רשמתי לו את הסוס שהוא בא לכאן, אז אין לו איך לחזור. הוא בא לכאן עם זוז, נכנס לבית, לא ראה אותי, בוא נלך להתקלח, גנב דברים בפרסה. בוא לבית המרחץ. אויה. אחריך מול... שנייה, רסרוליק. אוקיי, אדוני הקל. אוקיי, אני צריך קצת עץ. בוא, אני אפיל את הסבון בשבילנו. כמו דאשתי, כמו מיטי. זה די מצחיק אותי עם מה שקרה איתו, כי כאילו... הוא בא לכאן לעשות גריפי עם הסוס הנערץ היפתור שלו והוא נכנע ופשוט רוצח לי אותו זוג. עד שהוא בא לצאת לו, הוא כאילו חיפש את הסוס כאילו ולא מבין ואז כאילו הוא ראה אותי. לא הבנתי כאילו מה הקטע של הבית. נהגעתי. טוב, לא ממש אכפת לי שיעיפו אותי מהשרת. כן, גם ככה. אף אחד לא שם לב, אף אחד לא שם זין להשרת של דקל שפה על המסך. גם הוא לא יודע מי אני, אז עדיף לי לשמור על אנונימיות. אני אגזום להם את כל הדברים שאפשר, אני קונם להם דלתות. זה שלי, וזה גם שלי. היי, לקחת לי את השלט. בוא ניקח להם קצת מזה, קצת משם. זה קצת מזה לא יזיק. תנור, וואו. נראה לי שצריך לעשות מגנת גריפים. אוקיי, אני רוצה לדמיין שהכבשה הזאת הייתה יהודייה. כטהורה. הבאתי לנו סבון. כדת משה ואברהם. הבאתי לנו סבון. טוב, השחטתי את הבית די והותר. בוא נשאיר כאן את ה... אפשר לחזור לעזה, ידידי. בוא נשאיר את החתימה שלנו. כמו שגנבים מתורבתים עושים. דאש. נקרא לנו הגנבים הנחמדים, לא יודע, זה מה שמגניב. דאש ניק... פאק. ווי. היי, מצאתי להם עוד משהו, בוא בוא, יש כאן מערה שגם אותה איך אפשר להחריב. צא מחוץ לבית. עשית לנו כאן חתימה, רגע, מחוץ לבית. לא, הנה, בוא אחריי. יש לי את הסלונס, אז זה די מעצבן, אבל תנסו להתעלם לי. אתה רוצה שנסיים פה את הפרק? וואי, זה משהו, תראו. יו פלנו פו, לפנו נוטו, מה בננה, לקמו פיטלנו, בננה, בננה, פוטטו, בננה, תוקלינו פוטטו, ליקה, נימה, רומניקה, נוטיקה, בננה.